نم نتسه ياح مزمار لدويد الشمائم يسفرين كبودل מעשה ידיו מגיד ארגיה, יום יום יביע עומר, ולילה ללילה חם בדעת אין אומר מדברים, ולשמע קולה בכל הארץ יצא, תרמם וקצת אבן מנהם, השמש שמו אל בהם, וכחתן יוצא מחופתו, סיס כגיבול הרוץ אורח מצא השמיים מוצאו, עוד תקופתו על קצותם, ונסתר מחמתו, תורת אדוני תמים המשיבת נפש עדות אדוני נאמנה מחכים על פתי וכבוד אדוני שרים משמח ערב זו אדוני ברא מנת עיני מיראת אדוני טהורה עומדת לעד משפטי אדוני אמת צדק וחדיו הנחמדים יזהו עם פז לב ומתוקים מדבש ונופצו עם עבדיך נזהר בהם בשומרם עקב רב שגיאות מי אביד מנסתרות מכניגה מזלים, חסוך עבדך, אלים שלו ביעזיתם, וניקטי מפשע רב יולי רצון עם רפי, וגיון ליבי לפניך, אדוני צורי בגועל איראני וצדיקים באדוני, לישרים נבטי לה, ודול אדוני בכינור, בנבר עשור זמרו לו, שירו לו שיר חדש, וכיבו נגן תורה, כי ישר דבר אדוני, וכל מעשה ומאונה אוהב צדק ומשפט חסד אדוני מלאה הארץ בדבר אדוני שמיים נעשו וברח מכל צבם ונזקנת מהים אתם בוצר ותמות יראו באדוני כל הארץ ממנו יגורו כל שבט תבל כי הוא אמר ויהי עוד צבא ויעמוד אדוני לפירת צדויים אין לי מחשבות עמים עצת אדוני לעולם תעמוד מחשבות ליבו לדור ודור אשר הגויר של אדוני אלוהיו, עם בחר לנחר אלו משמיים מבית אדוני, ראה את כל בני האדם, עם מכל שבטו השגיע, אל כל יושבי הארץ היוצר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם, אין המלך משה ברוך חיים, גיבור לא ינצל ברוב כוח, שקר הסוס לתשועה, וברוב חלו לא ימלט, הנה אל אדוני אל יראיו, למ יחלים לחזדו להציל ממוות נפשם ולחיותם ברב אשר וחי כתרה על אדוני עזרנו מגיננו כי בו ישמח לבנו כי בשם קודשו בתנו יחזדך אדוני עלינו כאשר יחלנו לך לדוד בשנות ותעמו לפני אבי מלך מגרשהו וילך אברך את אדוני בכל עת ומתילדו בפי אדוני תתהלל נפשי, ישמוע ומשמעו גדלו לאדוני איתי, ורומם השמו יחדיו, דרשתי את אדוני וענני, ומכל מגורתו הצילה מביטולה ונערו, ופניהם על יחפרו זעני אבטרה ואדוני שמע, ומכל צרות אבושו, עולים עליך אדוני סביב לרבי חלצם תאמרו כי טוב אדוני, אשרי גבר יחסבו, יראו את אדוני קדושיו, כן מחסור ורעב, יפירים רשו ורעבו, ודרושי אדוני ואחסרו כתוב לכו, בנים שמעו לי, יראת אדוני אלמדכם, מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראותו, מצור לשונך מרע, משפטך מתדבר ממסור מרע, ועשה טוב, בקש שלום, דרות ואהו עיני אדוני אל צדיקים, ואוזניו אל שבתם, פני אדוני ועושה רע, נחריט מארץ ונצעקו באדוני שמע ומכל צרותם הצילם רוב אדוני לנשבר לב ודכאי רוח יושיע רבות רעות צדיק ומכולם יצילנו אדוני שומר כל עצמותיו אחת מהנה לא נשברה תמוטט בשערה ושומר צדיק ישם ופודי אדוני נפש עבדיו ולא ישמו כל החוסים בו תפילה למשה איש האלוהים, אדוני מעונת היית לנו בדור ודור בית והרם, הרים יולד ותחולל ארץ ותבל, ומעולם הדור המתאל, אשר במשל דקה, אתה אומר שובו בן אדם כי אלף שנים בעיניך, כי יום אתמול כעבור מהשמורה בלילה, זרמתם שניו, בבוקר כחצי לחלוף, בבוקר יציץ וחלף, מערבי מולל ויבשכיך עלינו באפיך, ובחמתך נבהלנו, שאתה עוונותינו לנגדך, עלומנו למאור פניך,
ולימינו פנו בעברתך. גילינו תשננו כמו גמל שנותנו בהם 70 שנה ועם בגבורות 80 שנה ורוחבם עמל ועבד יגסי שפנה ופה יודעו זפיך ותרתך ותרתך לימינה אותי ימינו כנודע ונעביד אבר חוכמה שוב אדוני עד מתי ינחם על עבדיך סבעינו בבוקר חסדיך ונרננה ונשמחה בכל ימינו שמחנו כמות עיניתנו שנותנו רעה יראה לעבדיך פעורך ודרך על ביניהם ינו אמרנו מה ידורנו עלינו מעשה עדינו כוננה עלינו ומעשה עדינו כוננה יושב בסתר עליון בצל שדי יתלונן אמר אדוני מחסי ומצודתי אלוהי אבטחו ויוצאת מפח יפוש מדבר הבו דברתו אסך לך ותחת כנפיו יחסי צילנה וסוחרו על מתולות רם פחד לילה מחציו קיומם מדבר באופן יהלוף מכתב ישוד את צהריים מפול מצידך אלך ורבבה ממיניך אליך לא ייגש רק בעיניך תביט בשביל מעט רשעים תראה כי אתה אדוני מחסי עליון שמת מעונך לא תאונה אליך רעה ונגע לא יקרא בעונך כי מעלך מצפה לך לשמורך בכל דרכיך על כפיים נישאונך פן תיגו בהם ורגלך על שחר ופתן תדרוך תרמוס כפר ותנין כי ביחשק ופלדהו סגיר בקיד השם יקראני ועיניהו עמנו כבצרף על יצאו הכבדו אורך ימים אשביעהו והריו בשעתי מזמור שירו לאדוני שיר חדש כי לפה בשם הושיעה ממנו זרוע קודשו עוד ידוני ישועתו נהגו עם גלב צדקתו זכר חסדו באמונתו לבית ישראל ראו כל עושי הארץ את ישועת אלוהינו הריאו לאדוני כל הארץ ניצחו ברדנו זמרו זמרו לאדוני בכינור בכינור בכל זמרה וחצות צירות בכל שופר הריאו לפני המלך אדוני רמה יאהבו לו לבית גיאוש ובה נהרות עם חרוכיו יחד הרים ירננו לפני אדוני, היבה לשפוט הארץ, שפוט אבל בצד ועמי ומשרים שירה מעלות אשא עיניי אל הערים. מאין יבוא עזרים, עזרים עם אדוני, עושה שמיים בארצה ליתן למות רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך יומם. השמש לא יקקה, כאן ירח בלילה אדוני, ישמורך מקורה, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם שינה מעלות לדוד צמחתי ועובדים לי, בית אדוני נלך, עומדות היו רגלינו, ושערך ירושלים ירושלים הבנויה, כעיר שחוברה לה יחדיו, ששמעלו שבטיהם, שבטיה עדות לישראל, להודות לשם אדוני כי שמע ישבו כיסאות למשפט כיסאות לבית דוד שאלו שלום ירושלים ישליו אהבייך יהי שלום בחלף שלווה בארמנותייך למען החיים ורעי אדבר אנא שלום בך למען בית אדוני אלוהינו אבל כשהטוב מגשים המעלות אליך נשאתי את עיניי היינו שבי בשם מנך עיני עבדיהם אין יד אדוניהם, כן השיחה על יד גברתה, כן עינינו אדוני אלוהינו אשר חוננו, חוננו אדוני חוננו, כי רב סבענו בוז, רבה צבעה לנפשנו, הלעג השעננים, הבוז נגיעו למשירה מעלות לדוד ולאדוני שהיה לנו, יאמר נא ישראל, ולאדוני שהיה לנו, מקום עלינו אדם, זי חיים בלעונו, בחרות הפעם בנות, זי המים שדפונו, אנחנו עבר על נפשנו, זה עבר על נפשנו. המים הזדונים ברוך אדוני, שלא נתננו דרך לשיני נפשנו. כציפור נמתה, טיפח יוקשים הפח נשבר, ואנחנו נמנתנו, עזרנו בשם אדוני, נושא שמיים בארץ, הללויה. הללו את שם אדוני, הללו עבדי אדוני, שומתי בבית אדוני, בחצרות בית אלוהינו, הללויה, כי טוב אדוני. זמרו לשמור כי נעים כי יעקב בחר לו יא ישראל זולתו
כן ידעתי כי גדול אדוני, ואדוננו מכל אלוהים, כל אשר חפץ אדוני עשה, בשמיים ובימים וכל תאומות מעלה נשיאים, מקצה הארץ ברקים למטר עשה, מוצא רוח מאוצרותיו, שיקה בכל אמצעים, מאדם עד בהמה שלח אותו מופסיד תוככם מצרים, בפרעון כל עבודיו שיקה גויים רבים, והרגמתים עצומים, לסיחון מלך האמורי, ולעוג מלך הבשן, ולכל ממלכות כנען ונתן ארצם נחלה, נחלת ישראל עמו אדוני שמך לעולם, אדוני זכרך לדור ודור כי הדין אדוני עמו, ועל עבדיו התנחם, עצבי הגויים כסף וזהב, מעשה את ידם פעלה הם ולא ידברו, עיניים הם ולא יראו, אוזניים להם ולא יאזינו, אף אין איש רוח בפיהם כמו הם יעושם, כל אשר בוטח בהם, בית ישראל ברכות אדוני, בית אהרון ברכות אדוני, בית הלוי ברכות אדוני, ירא אדוני ברכות אדוני, ברוך אדוני, מציון שוכן ירושלים, הללויה הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו, הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו, עושה דלות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו, ועושה שמיים בתבונה, כי לעולם חסדו, לרוקע הארץ על המים, כי לעולם חסדו נעשה עורים גדולים, כי לעולם חסדו את השמש לממשלת ביום, כי לעולם חסדו את הירח וכוכבים לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו למכה מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו ויוצא ישראל מתוכם, כי לעולם חסדו את חזקה וזרוע נטויה, כי לעולם חסדו לגוזר ים סוף לגזרים, כי לעולם חסדו עבר ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו מנהר פרעה בחילו בים סוף, כי לעולם חסדו למוליך עמו במדבר, כי לעולם חסדו למכה מלכים גדולים, כי לעולם חסדו ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו לסיחון מלך האמורים, כי לעולם חסדו לעוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו נתן ארצם לנחלה, כי לעולם חסדו נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו שבשיב לנו זכר לנו, כי לעולם חסדו אתרכנו מצרינו, כי לעולם חסדו נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו דולה לשמיים, כי לעולם חסדו.